נפתלי, אף פעם לא חשבתי שיגיע הרגע שיבקשו ממני לדבר עליך מול כל היישוב. אם היו אומרים לי דבר כזה, בטח הייתי חושב שזה בגלל שזכית להיבחר להיות יקיר הנוער של היישוב או משהו כזה. אבל אין סיכוי בעולם שהייתי חושב שיבקשו ממני לדבר עליך לזכרך. זה לא נורמלי לחשוב על מצב שבו חבר שלך איננו, וקשה להפנים שדברים כאלה באמת קורים. חברים לא הולכים, הם נשארים לצדך ועוזרים לך כשאתה צריך, ואתה עוזר להם בחזרה. זה מה שחברים עושים. בשתי הפעמים היחידות שדיברתי עליך, עלתה אותה בקשה. האם אני יכול לספר איזה סיפור משמעותי עליך, או על חוויה יוצאת דופן שחוויתי איתך? משהו שיראה לכולם איזה בן אדם מדהים היית וכמה כואב שנלקחת. והתשובה לבקשה הזאת היא מאוד פשוטה ומאוד ברורה. לא, אין לי. אני לא זוכר אף רגע גדול או יוצא דופן במיוחד שחוויתי איתך. בדיוק כמו שאני לא זוכר רגע כזה כלפי אף חבר שלי. בגלל שבשבילי אתה לא סמל, לא דבר בלתי מושג שמביטים בו מלמטה בהערצה, בלי יכולת להגיע אליו. אנשים בסבלים כאלה לא חסרים. חבר הוא לא אחד ששואפים להיות כמוהו מרחוק. חבר אמיתי, חבר טוב, הוא אחד שמעצם השהות איתו, מעצם הקשר איתו אתה הופך לאדם טוב יותר. וזה מה שתמיד היית ותמיד תהיה בשבילי. תמיד נמצא, ברגעים היומיומיים האפורים, ולא רק הבלחה חד פעמית של גדולה. תמיד שם, גם כשזה לא זוהר ומשהו. עוזר כשצריך, מקשיב כשצריך, תומך כשצריך. חבר. לא נפתלי פרנקל השם יקום דמו, הנער הצעיר שהחל את כל העם בתקופה הקשה היא. פשוט נפתלי, בלי שום תוספות. אני מתגעגע אליך.